הדוברת הבאה שלנו היא דוקטור דניאלה טלמון הלר, מרצה בכירה במחלקה ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. דוקטור טלמון הלר עוסקת בהיסטוריה ביניימית, היסטוריוגרפיה, אסלאם ודת השוואתית. היא מחברת הספר Islamic Piety in Medieval Syria, ועורכת הכרך Material Evidence and Narrative Sources, Interdisciplinary Studies on the History of the Muslim Middle East, יחד עם קטיה סיטרין סילברמן. דוקטור טלמון הלר עובדת כעת על ספר שעניינו מקומות, זמנים וחפצים קדושים במזרח התיכון הביניימי. בבקשה. לכבוד הוא לי להשתתף בערב לספרך דוד, אמיתי וידידי, בחברה טובה. ואני רוצה לייחד את דבריי לפרק אחד בלבד בספרו רחב היריעה של דוד, הפרק השישי מתוך 14, שכבר הוזכר בעצם על ידי כל הדוברים, הצלב, הסהר והמגן דוד. הפרק עוסק בשלושה נושאים שקשה להישאר אדיש אליהם. ההיסטוריוגרפיה של פרעות תתנו, מיתוס סלאח א-דין ואנלוגיה הציונית צלבנית. ודוד מיטיב להעביר את הממדים הפוליטיים והאמציונליים המסעירים של הנושאים האלו, ואת כוחם של מאורעות שהתרחשו לפני 900 ו-1000 שנים, לעצב שיח בין זמננו. הפרק עשיר במובאות ולוחד זוויות ראייה מגוונות, ישראליות וערביות, מימין ומשמאל, מתוך מחקרים אקדמיים ומן העיתונות, מאירופה ומן המזרח התיכון. בדקות הבאות אציג את התובנות העיקריות של הפרק בנושאים הללו, אשרבב פה ושם טענות של חוקרים אחרים, וגם אוסיף שתי וריאציות על מיתוס סלאח א-דין שאינן מיוצגות בפרק, וריאציה יהודית ווריאציה פלסטינית. לא אסוק כלל, אני מזהירה מראש, בצד התיאורטי של מיתוסים ולא בתיאוריות של מודרנה. הפרק מתחיל בהיסטוריוגרפיה של רואי תתנו, ואף אני אעשה כמוהו. הוא מקצר ואני ברשותכם ארחיב קצת. אוחנה מצביע על עיסוק מחקרי רב וממושך באירועי תתנו, לעומת ציטוט תשומת לב לאומית יהודית מעטה. קידוש השם בנרטיבים הלאומיים שלנו, מסביר אוחנה, מזוהה עם גבורה במולדת, עם מצדה, ואני אוסיף, אביעד כבר הזכיר, גם עם האישה או חנה ושבעת הבנים, הזכורים לנו בגזרות אנטיוכוס, ועם עשרת הרוגי המלכות תחת הרומאים. ולא עם יהודי הגולה, בני קהילות חבר הריין, שרבים מהם בחרו ב-1096, ושוב ב-1148 ובהזדמנויות נוספות במהלך המאה ה-12 להרוג את עצמם וגם את ילדיהם לנוכח תביעתם של הצלבנים שהיו בדרכם לארץ הקודש, אני מזכירה לכם, שיתבלו לנצרות. אם אפשר ללמוד משהו מתוך זקרי בזק שאני עורכת בכיתות המבוא לתולדות המזרח התיכון הביניים, מי שאני מלמדת כמעט כל שנה, כשאני מגיעה לשיעור על מסעי הצלב, אוחנה צודק לגמרי. בדרך כלל רק הפנסיונרים מרימים את ידם כשאני שואלת אם מישהו שמע על תתנו ועל קידוש השם בוורמס ומגנצה וכיוצא בזה. זאת אומרת, באמת לא בשיח, לפחות לא לומדים בבית ספר או לא זוכרים את מה שלמדו בבית ספר. אוחנה מזהה שלושה גלים בשיח ההיסטוריוגרפי היהודי על תתנו מאז סוף המאה ה-19. הוא מבליט את העיסוק בהשפעתם של מוראות האירועים ההם על יחסי יהודים נוצרים לדורות, ובהשפעת נורמות תרבותיות נוצריות על בחירתם של היהודים במרטיריום, דבר שאביעד קליינברגר עמד עליו זה עתה. אני רוצה להפנות את תשומת הלב לקורפוס קטן נוסף של מאמרים שעוסקים בתתנו במבט משווה, כלומר בוחנים את התנהגותם של יהודי אשכנז מול התנהגותם של יהודי ארצות האסלאם בסיטואציה דומה של גזרות שמד. אני מתכוונת למאמריהם של חיים סולובייצ'יק, גרשון כהן, מנחם בן ססון, מרדכי עקיבא פרידמן, חווה לצרוס יפה ואברהם גרוסמן. כדי לא להטריח את הציבור, אסכם את הדברים כפי שעושה זאת מרק כהן בספרו בצל הסער והצלב. בגדול מסכימים החוקרים הללו שהיהודים בארצות האסלאם העדיפו להתאסלם
ולא למות על קידוש השם, כפי שעשו היהודים בתתנו. כשברירות דומות עמדו בפניהם באמצע המאה ה-12 בצפון אפריקה, תחת שלטון המואחידון, ובסוף המאה ה-12 בתימן, ושוב בספרד של הרקונקיסטה, שאומנם הייתה נוצרית, אבל הקהילות חיו זמן ממושך תחת שלטון האסלאם, במאות ה-14 וה-15. מדוע? יש שורה של הסברים, אני אמנה אותם ביחד. טוענים שהיהודים לא שנו את האסלאם ולא סלדו מפניו, כפי שיהודים שנו את הנצרות וסלדו מפניה. שהיהודים היו מעורים בחברה המוסלמית הרבה יותר מאשר בחברה הנוצרית, וחיו בקרבם של המוסלמים. האסלאם לא נחשב לעבודת אלילים, ידוע מאמרו של רמב״ם בעניין זה. יהודי המזרח נטו לרציונליזם ולא ניזונו מאותו גוף של ספרות אגדה, לא הלכה, כבר שמענו שזה בניגוד להלכה מה שהם עשו, שהעלתה על נס את קידוש השם. לא חשבו שאמירת השהדה, כלומר העדות המוסלמית, היא מעשה שאין ממנו חזרה. האסלאם, טוענים, מתיר תקיעה, כלומר העמדת פנים, במיוחד האסלאם השיעי, והוא מרחיק לכת בזה, האסלאם, לא, סליחה, לא האסלאם, מרחיקה לכת בזאת הדת הדרוזית. כלומר, תקיעה היא היתר להתנהג כשאתה מצוי בסכנת חיים, כפי שמצפים ממך להתנהג, כדי לשרוד את הסכנה. וההלכה המוסלמית למעשה מתנגדת לכפיית אסלאם, כן, בניגוד לדימוי שיש לחלק מאיתנו, כתוב במפורש בקוראן, לא יקרא הפידין, כלומר אין לכפות את הדת, והייתה ציפייה אצל היהודים שהאניסות תהיה זמנית והם יוכלו לשוב ליהדות, וזה אכן קרה בתחילת המאה ה-11 במצרים בעקבות גזרות אל-חכם. ואכן באיגרת השמד רמב״ם ממליץ על הניסות, ואני מצטטת, ואם ירצה לקיים בסתר תרי"ג מצוות, יכול לקיים. וכבר נתעמת אצלם שאין אנו מאמינים באותו הדיבור, כלומר באותה השהדה, כן? זה שמד נפלא, הוא כותב במקום אחר, כל מה שצריך לעשות זה לומר משהו. שיודה ולא יהרג. ואחר כך יש לברוח למקום שיוכל להעמיד דתו ולקיים תורתו בלא אונס. זאת, בשעה שבאירופה הנוצרית של המאה ה-11 הייתה חרדה עצומה מפני נצרות. גרוסמן אומר לנוכח ריבוי מספר הממירים לפני, עוד לפני תתנו, וגם כנראה שהיהודים הפנימו לגמרי את התפיסה הנוצרית ביחס לסקרמנט הטבילה כמטביע חותם בעלי מחה. אין, זה קצת בלתי נתפס, כן, שהם כל כך חששו שיזו עליהם קצת מים, כן? וסברו שאי אפשר יהיה לחזור ליהדות. אני רוצה לסייג בכל זאת שהצגה כל כך דיכוטומית בין התגובה היהודית האשכנזית לתגובתם של יהדות ארצות האסלאם לגזרות שמד היא מוגזמת, כן? אני לא רוצה להציג הצגה כל כך דיכוטומית. התמונה יותר מורכבת, שכן הן המרת דת והן מוות על קידוש השם ננקטו גם במזרח וגם במערב, אבל במספרים אחרים, כן? אין ספק שרוב יהדות המגרב ותימן בחרה בהמרת דת, או במה שקיוו שתהיה הניסות זמנית, והתופעה של בחירה במוות על קידוש השם הייתה נדירה בהרבה. עד כאן הערת שוליים בסגנון הירושלמי ארכאי, כלומר הערה ארוכה לעניין קידוש השם ותתנו במבט השוואתי, ואני רוצה לעבור לסלאח א-דין. אוחנה קובע בצדק שנוכחותו של סלאח א-דין בהיסטוריה האירופית, הציונית והערבית היא רציפה ומתמשכת. סלאח א-דין הפך לאגדה כבר בחייו. בביוגרפיה שנכתבה על ידי מזכירו האישי, ההיסטוריון בהא א-דין אבן שדד מיד אחרי מותו, ובכתבי היסטוריונים ערביים בני הזמן הוא מתואר כדמות מופת. בהקבלה לחליפה השני עומר אבן אל-חטאב, שאין נערץ ממנו, הוא היה בן דורו של הנביא, הוא היה אחד מהרשידון ארבעת החליפים ישרי הדרך, ואפילו יש השוואות לנביא מוחמד ולשלמה, הוא הנביא סולימן בקוראן.
כמו עומר, כותב ההיסטוריון הדמסקאי בן המאה ה-13 אבו שמה, סלאח א-דין שקד על עשיית הצדק, על עדל, על הג'יהאד, על האחדות המוסלמית ועל תפארת האסלאם. סלאח א-דין של בהא א-דין הוא לוחם אמיץ, מפקד קריזמטי ונחוש, אבל אדם רך לבב, קל להתרגש ולרחם על אויביו, נדיב עד כדי כך שהוא פודה בעצמו את עניי הפרנקים כדי שיוכלו לעזוב את ירושלים בשלום על פי הסכם כניעה שהוא עצמו הכתיב, ומוכן לפשרה, כפי שהוכיח בהסכם חלוקת הארץ שחתם ביפו ב-1192 עם ריצ'רד לברי. שחרור ירושלים בידי סלאח א-דין נחוג בהתלהבות כזו שמזכיר אחר שלו, עימאד א-דין אל-אספהאני, הציע שראוי להתחיל ספירה חדשה מן ה-27 ברג'אב 1187, במשתמע שהתאריך חשוב לא פחות מאשר ההיג'רה, כן, של הנביא מוחמד ממכה למדינה, תאריך שממנה קבע עומר אבן אל-חטאב שצריך להתחיל ספירה חדשה. ביוגרפית מודרנית של סלאח א-דין, ההיסטוריונית הצרפתייה אן מארי אדה, כותבת שסלאח א-דין מתואר על ידי כרוניקאים של המאות 12-13 כשליט אידיאלי, למרות שלא הצליח לייסד שלטון צנטרליסטי ואדמיניסטרציה של ממש באימפריה שהקים, נהג בחוסר אחריות פיננסית וקילה את משאביו, ועשה שגיאות אסטרטגיות שאפשרו את הקמת ממלכת ירושלים השנייה רק 5 שנים אחרי קרני חיטין, ואפשר בכך עוד 100 שנות שלטון צלבני בחוף הארץ ישראלי. אבל סלאח א-דין הטביע את חותמו בזיכרון הקולקטיבי כגיבור על, יתרה מזו, כגיבור על זמני שמתאים לאידיאולוגיות רבות, פן ערביות ופן אסלאם, לאומיות סורית ולאומיות מצרית, קורדית ופלסטינית, אנטי אימפריאליזם ואנטי קולוניאליזם, ביקורת המערב ומאבק בציונות. עמנואל סיוון עסק בהרחבה בדרכים היצירתיות שבאמצעותן היסטוריונים ערבים בני המאה ה-20 השוו בין הג'יהאד של המאה ה-12 למאבקים של בני זמנם, והראה כיצד הפיקו מן ההשוואות האלה מסר אופטימי מבחינתם. ההיסטוריה תחזור על עצמה. ניצחונו של סלאח א-דין על הצלבנים מבשר את הניצחון שעתידים הערבים לנחול על המערב ועל ישראל בסופו של דבר. אוחנה מראה שגם ישראלים רבים, רבים להפתיע לטעמי, התמודדו עם התרחיש הזה, ובעיקר עם האנלוגיה הצלבנית ציונית, כדי להפריך אותה או כדי ללמוד ממנה לקח. רוב הפרק עוסק בנושא זה. האנלוגיה הציונית צלבנית בהיסטוריוגרפיה, בספרות, באומנות, במדינאות ובמסעות. בכל הסוגות הללו מצא אוחנה, כאמור, שפע של הקבלות, נבואות זעם ונבואות נחמה, חלקן מבהילות וחלקן משעשעות. כדאי לקרוא. דוגמה הזויה במיוחד אביא דווקא מתוך מאמרו של קידר, המוטיב הצלבני בשיח הפוליטי הישראלי, שהתפרסם בכתב העת 2000 ב-2004. קידר מצטט דברים שנשג דוקטור חיים שיבה בדיון על מצב התברואה במעברות ב-1951. כותב כך: המלחמה ליד קרני חיטין הוכרעה לטובת הטורקים על ידי כך שהצלבנים ביום חמסין ירדו לימה של כנרת לשתות מים. המים היו מזוהמים, השלשול התחיל בדרכם לעמדתם הרמה, הפך אותם לתשושי כוח שמתו כמו תינוקות, וקל היה לטורקים להשמידם. יש ללמוד מן העבר, מסיים שיבה את דבריו. אוחנה החמיץ את הפנינה הזו, אבל איתר רבות אחרות אצל מנחם אוסישקין ומנחם הרן, אורי אבנרי, לובה אליאב, שמעון פרס, א' ב' יהושע, עמוס עוז, יגאל תומרקין ודן מרגלית וביבי נתניהו, ועוד ועוד, איש איש ולקחיו. חלק מן הלקחים מבוססים על אמיתות היסטוריות, חלקן על תיאוריות שהופרכו. רוני היה כאן קודם. כן. כמו למשל דפוסי ההתיישבות הצלבנית, או כמו הדברים של שיבה על בדיות גמורות, ואני מניחה שאתם יודעים שהצלבנים מעולם לא הגיעו לכנרת, כן, כן, וזו כנראה אחת הסיבות לכישלונם הנורא בקרב קרני חיטין. הם היו ללא אספקת מים ביולי, כן, מעל ימה של טבריה, בחום הגדול של יולי, במשך
לפחות יומיים. אני יכולה לשתות כזה. ותודה לבן ליר שדאגו למים. אם נסכם את הדברים שמביא יוחנה, הטיעונים הרווחים קושרים את מפלת הצלבנים לכך שהיו במיעוט מספרי, שלא השתרשו בארץ ולא איבדו את אדמתם, שהיו נטע זר מבחינה תרבותית ולא השתלבו במרחב, שהיו תלויים באירופה, שלא ראו בארץ ישראל מולדת, שהתנוונו ונעשו רכרוכיים ומפונקים ומסוכסכים ביניהם. ומכאן, שאם יעלו מספיק יהודים, ונקים מספיק יישובים חקלאיים, ונשאר מאוחדים, או לחילופין, אם נשתלב במרחב, ולא נשאיר לערבים כל עבודה קשה בשדה ובבניין, לא יהיה גורלנו כגורל הצלבנים. או בניסוח אחר, מאחר שלנו יש זיקת אמת ושורשים של ממש בארץ הזאת, ואין לנו לאן ללכת, לא ייתכן שגורלנו יהיה כגורל הצלבנים. וגם שההיסטוריה איננה חוזרת על עצמה, שהקבלה בין מלחמות דם דת ביניימיות לבין מאבקן של שתי תנועות לאומיות מודרניות בעידן של נשק אטומי היא מופרכת מעיקרה. אוחנה מצטט פובליציסטים ופוליטיקאים אחדים משמאל שטענו שהיהודים דווקא נמצאו בחזית משותפת עם המוסלמים נגד הכובשים הצלבנים, וגם אני מצטטת שאפשר לראות את התקופה הצלבנית כאחת מנקודות המפגש ההיסטוריות הרבות בין יהודים לערבים, שלילה של אויב משותף, שהרי מסעי הצלב פגעו הן בערבים הן בקהילה היהודית בארץ. אוחנה מסכם את ממצאיו בטענה, אני מצטטת, שהקבלה לצלבנים עוברת כחוט השני בשיח הישראלי לכל רבדיו, במיוחד בשלוש תקופות, סביב מלחמת העצמאות, בערב מלחמת ששת הימים ובאירועי אינתיפאדת אל-אקצא. הוא מוסיף ניתוח. יותר משהנושא הצלבני משמש מקור להשוואה היסטורית, הוא מהווה ציר המבהיר עמדות כלפי הציונות. המצדדים בתפיסה הציונית דוחים מכל וכל את האנלוגיה הצלבנית ציונית, ואילו הפוסט-ציונים גוזרים גזרה שווה, מיישמים תיאוריה של חטא קדמון נוצרי באשר לתנועה הציונית ולמדינת ישראל, ומגיעים למסקנה שהפתרון נמצא בעיון מדינת ישראל במתכונתה הנוכחית. תפנית מעניינת בשיח שעליה מצביע תפנית מעניינת בשיח שעליה מצביע אוחנה משתקפת בשם מאמרו של מירון בנבניסטי מ-1999 געגועים לצלבנים. במאמר עצמו מצביע בנבניסטי על הבניית נרטיב ישראלי שבו הצלבנים מוארים באור חיובי דווקא, וגם אתה רמזת לזה, משום שהם קוטעים את רצף השלטון המוסלמי בארץ ואפילו מאפילים עליו, באופן שמשרת נרטיב ציוני שמבקש לגמד את הזיקה המוסלמית ערבית לארץ ואפילו להתעלם ממנה. בהתאם לאותה אג'נדה, קובע בנבניסטי, מעוצב נוף ישראלי שבו יש למבצרי הצלבנים מקום בולט בהרבה מאשר לשרידי העבר המוסלמי של הארץ. אוחנה מוסיף כראיה לתיאוריה הזאת את תערוכת אבירי ארץ הקודש שהוצגה במוזיאון ישראל ב-1999 לכבוד 900 שנה לייסוד ממלכת ירושלים. בספרו לא צלבנים ולא כנענים מ-2012 מזכיר אוחנה גם ספרי ילדים ועיתוני ילדים משנות ה-70 שבהם הצלבנים הם הטובים והילד הישראלי החוזר במנהרת הזמן לימי הביניים חובר אליהם כאילו לא היו פרעות תתנו מעולם, וכאילו לא טבחו הצלבנים ביהודי הערים שכבשו בארץ. ואני אוסיף שהתופעה הזאת זוכה ללעג ולביקורת ארסית באתרי אינטרנט דוגמת העוקץ, ברוח השיח המזרחי מיליטנטי העכשווי. אני מצטטת דברים של עמוס נוי. עד השואה, מסעי הצלב היו לצד גירוש ספרד האסון הנורא ביותר שקרה ליהודים. הברברים הנוצרים טבחו באכזריות קהילות באירופה ואחר כך במזרח התיכון. יהודים וגם נוצרים ארמנים ויוונים אורתודוקסים הצטרפו למוסלמים מרצונם ובדבקות כדי להגן על עריהם בצור, באקו, בחלה, בירושלים. אבל בתרבות הפופולרית הישראלית, כותב נוי, כפי שעוצבה על ידי מערכות חינוך ובידור, ההיסטוריה המוסלמית הארוכה והעשירה של ארץ ישראל נמחקה לגמרי.
ואימה גם הזיכרון ההיסטורי של יחסי היהודים והמוסלמים. ובמאמץ הנועה של אליטות ישראליות וציוניות מאוחרות להיות אירופאיות במרכאות, מאפשר סיפור צלבני לבנות דיסנילנד של זיכרון אירופי, שוב במרכאות, מדומיין עם אבירים, גם הם במרכאות, אותי שריון ימי ביניימי ועלילות גבורה של מלכים ומצודות בנוסח המגוחך, השקרי, המבזה ומכחיש זיכרון היסטורי יהודי מוסלמי, כמו בימי האבירים בירושלים, שיריית ירושלים כל כך אוהבת. י"ז בתמוז בשנת 1099, יום כיבוש ירושלים על ידי הצלבנים, היה יום אסון וטבח ליהודים. שני כיבושי העיר על ידי המוסלמים, ובפרט השני, שבו סולקו הצלבנים ממנה על ידי סלאח א-דין, והושבו ליהודים זכויות רבות, ובכלל זה זכות המגורים, היו יום שמחה ליהודים, שציינו וחגגו אותן בכל קהילות ישראל. הטקסט שקראתי זה אתה לוקה בהגזמות ואידיוקים, לטעמי הוא מאוד מניפולטיבי, אבל אין ספק שיש בו כמה טענות ראויות להתייחסות רצינית. אבל אני אתייחס רק לאחת מן הטענות הללו, שמחזירה אותנו לפרק של דוד אוחנה ולמיתוס סלאח א-דין, באופן יותר ספציפי סלאח א-דין והיהודים. אליהו השטור ב-56, פראוור ב-88 ואברהם גרוסמן בפרק שיצא בספרו החדש או בקובץ חדש של מאמריו זה עתה ב-2017 כתבו על דימויו החיובי של סלאח א-דין בעיני היהודים בימי הביניים ועל שמחתם בניצחונו על הצלבנים. כל אחד מהם מאיר פן קצת אחר של התופעה. השטור מראה שסלאח א-דין כיבד את האוטונומיה היהודית, נהג ביהודים בהגינות בהתאם לכללי השריעה ואף העסיק רופאים יהודים כמו שליטים מוסלמים רבים אחרים באותה תקופה. הוא מודה שאין עדויות חותכות להצהרה שפרסם כביכול בזכות שיבת יהודים לירושלים, אבל קובע שאין סיבה להניח שסלאח א-דין התיר לנוצרים מזרחיים לגור בעיר ולא ליהודים. ולראיה, כ-30 שנה לאחר כיבוש העיר בידיו, היו בה 3 קהילות יהודיות, מוגרבים, אשקלונים וצרפתים. גם פראוור כותב, שאין בידינו עדויות ישירות ליחסו של סלאח א-דין לאוכלוסייה היהודית בארץ, אך אין ספק שהיהודים בארץ ישראל ובארצות השכנות חיכו לניצחונו, וראו בניצחון הזה סימן מסימני הגאולה. גרוסמן חושף קשר שאפשר לטעון שיש בו משום אירוניה היסטורית, בין ניצחונו של סלאח א-דין על הצלבנים לבין התחדשות העלייה היהודית לארץ ישראל. לטענתו, במאות השמינית עד ה-11 נתמעט מאוד העיסוק בארץ ישראל ובחובת השיבה אליה ביצירה הספרותית היהודית לסוגיה, למעט בזו הקראית. החל במאה ה-12 העניין מתחדש, מתעוררת ציפייה לגאולה משיחית ומסתמן שינוי בולט בחשיבותה של הארץ, במיוחד ביהדות אירופה. גרוסמן מציג עדויות לכך שמפלת הצלבנים נתפסה כנס בעולם היהודי הביניימי, סלאח א-דין כשליח ממרומים, והרשות שניתנה ליהודים לשוב לירושלים, ניתנה או לא ניתנה במפורש, כהצהרת כורש חדשה, לא פחות. יהודה אלחריזי, שביקר בארץ בתחילת המאה ה-13, כותב, וירא אלוהים את רוח מלך הישמעאלים בשנת 4950 ליצירה, ונחה עליו רוח עצה וגבורה, ויעל הוא וכל חילו ממצרים, ויצר על ירושלים, ויתנן אדוני בידו, ויצב להעביר קול בכל העיר, אל כל רב וצעיר לאמור, דברו הלב ירושלים לבוא אליה כל הרוצה מזרע אפרים, אשר יישאר מהשור ממצרים והנידחים בקצה השמיים, והתקבצו מכל פאה אליה ונחו בגבוליה. ועוד שהניצחון של סלאח א-דין משרת את היהודים בוויכוח התיאולוגי שיש להם עם הנוצרים. כותב אלחריזי, פן יאמרו הגויים בקנאה, זנח האל את בכורו בשנאה, והרים בן הגרושה למעלת הנשואה. גרוסמן קושר את ניסיון העלייה של מהר"ם מרוטנברג ועוד עשרות משפחות מגרמניה ב-1286 להתעוררות שהחלה עם ניצחונו של סלאח א-דין, ותפיסת הניצחון הזה כאות מבשר טוב דווקא ביהדות אירופה. ועם זאת, גם פראוור וגם גרוסמן
כותבים שמבחינתם של יהודי ימי הביניים, הלקח העיקרי מניצחונם של המוסלמים על הצלבנים הוא, על פי פראוור, ששום אומה אינה יכולה, זאת אומרת פראוור מנסח כאן את הלקח, היהודי הביניימי, ששום אומה אינה יכולה להחזיק בארץ ולהשתרש בה, כי היא חלקו ונחלתו של עם ישראל. עצם חורבנה הוא מעשה ידי השגחה למנוע התארות זרים בתוכה. הרמב״ם בין המאה ה-13 מעביר את הרעיון הזה באמצעות דימוי מזעזע שמצאתי אצל גרוסמן. דימיתי חורתי ליולדת שמת בנה בחיקה והחלב בשדיה למכאובים ותעניק את גורי הכלבים, כי הם אינם הגונים לך וגם את אינך ראויה להם. אין ארצנו מקבלת את אויביה, כותב הרמב"ן, כי מאז יצאנו ממנה לא קיבלה אומה ולשון, וכולם משתדלים להושיבה ואין לעל ידם. אסיים במיתוס סלאח א-דין הפלסטיני, כלומר במיתוס סלאח א-דין פלסטיני, שנתקלתי בו במחקר שערכתי, שאני עורכת בשנים האחרונות, ערכתי יחד עם בני קידר ואיציק רייטר, על תולדותיו של אתר הנמצא היום בשטחו של בית החולים ברזילי באשקלון. מדובר במבנה שהוקם ללא שום ספק על ידי הפאטימים בסוף המאה ה-11. אבל מקורות פלסטיניים שונים מייחסים את בנייתו לסלאח א-דין דווקא. שכן בזיכרון הקולקטיבי הפלסטיני הוא לא רק מצביא קרב קרני חיטין ומשחרר ירושלים, אלא גם מייסד שורה של מבני זיכרון, משהד ומקמת בערבית, וסדרה של מוואסם, כלומר חגיגות עממיות עונתיות, שמילאו תפקיד חשוב בתרבות ובפולקלור הפלסטיני, וגם מתום מלחמת העולם הראשונה ועד 1948 בהתגבשות התנועה הלאומית הפלסטינית. בספר ההיסטוריה המודרני הראשון של פלסטין, ספרם של חאלד טאוטח ועומר ברגותי מ-1923, נזכרים המסגדים ומבנה הזיכרון של נבי מוסא באזור יריחו, נבי סלח ברמלה, עלי אבן אלעלים בהר סוף, נבי רובין בסמוך ליפו, משהד חסן ליד אשקלון, זה המשהד שלי, עלי אל מונטר בעזה ונבי אליאס בכרמל, כמפעלי בנייה של סלאח א-דין, שגם קבע עלייה לרגל שנתית לכל אחד מן המקומות האלה, על מנת לרכז מוסלמים להגנת הארץ מול מסע צלב חדש שעלול להתרחש, או מול צליינים נוצרים שמגיעים בהמוניהם בעיקר בפסחה, וכך להבטיח שהמוסלמים בני הארץ לא יאבדו אותה שוב. אברהם מלול בכתבה בעיתון לנוער עתידות ב-1946 חוזר על קביעתם של טאוטח וברגותי ומסביר לנוער העברי כך: בשם מוואסם או ביחיד מאוסם שפירושו בערבית מועדים, נקראים החגים העממיים הנערכים מדי שנה בשנה במקומות שונים בארץ. לחגיגות עממיות אלה אין למעשה יסוד דתי, כי לשאר החגים המוסלמים, והן הוא נהגו על ידי השליט המוסלמי סלאח א-דין אל-איובי. כל העם החוגג הזה, הדרוך וצמא לשעשועים, נועד לשמש גורם חשוב להגנת האסלאם ושלטונו מפני כל התקפה האפשרית מצד הצלבנים, שהיו מתרכזים בהמוניהם בחג הפסחה בירושלים, ולא אחת התקיף המון זה את הנוצרים ביום חגם. כן, הוא מתכוון במיוחד לחגיגות נבי מוסא שנערכו באמת בפסחה, לא על פי לוח השנה ההיג'רי, כן, שבו החגים נודדים, אלא על פי הלוח הגרגוריאני או הלוח העונות, תמיד באביב. כן, אלה חגיגות בניגוד לחגים האסלאמיים שמנותקים לחלוטין מעונות השנה ומכל מה שקשור לטבע, החגיגות האלה הן חגיגות עונתיות, כלומר הן חלות רובן באביב וחלקן בקיץ ובסתיו, תמיד באותה עונה. המאוסם הידוע ביותר כמובן הוא זה של נבי חוסיין, שנערך כל שנה באפריל במשך שבוע, ובשנות ה-20 וה-30 נוהל על ידי המופתי חאג' אמין אל-חוסייני. ירושלים הייתה בסיס היציאה לתהלוכת נבי מוסא, ואליה היו מגיעות משלחות מאורגנות משכם ומחברון ועולי רגל מכל רחבי הארץ.
זו הייתה הזדמנות למפגש, מוביליזציה, דרשות ונאומים פוליטיים, שירים לאומיים, סיסמאות ודגלים, הבניית זהות לאומית עם מרכיב דתי מובהק, כן, והרבה נכתב על זה. העיתוי זימן לחוגגים מתנגשויות עם נוצרים שחגגו את הפסחא ועם יהודים שחגגו את הפסח בירושלים, דבר שהוסיף שמחה וכאב ראש לבריטים. סלאח א-דין נזכר באירועים האלה לעתים קרובות, ואני אביא רק דוגמאות אחדות. אחת דווחה בשבועון הפלסטיני מיראת א-שרק באפריל 1930. מי שמתעניין, היום חלק גדול מן העיתונות הפלסטינית נגיש באתר אל-ג'ראיד. אני עושה פה פרסומת למפעל של חברתי האוצרת רחל יוקליס, באמת מפעל מדהים שמנגיש את העיתונות הפלסטינית אונליין. הכתב מספר על צעדה שקיימו תושבי שכם ונכבדיה בירושלים בקריאה להחייאת הסונה, כלומר להחייאת דרכו של סלאח א-דין אל-איובי. הוא מתאר משלחת גדולה משכם עם דגלים ששר שירים לאומיים ודתיים, אנשיד ווטניה ודיניה ונאומים. הוא מציין במיוחד שאחד הנואמים הזכיר את סלאח א-דין, מייסד המאוסם, ועורר התלהבות עצומה וגם את קריאות אנטי יהודיות, אנטי ציוניות ואנטי בריטיות בוטות. בתיאורי מאוסם משהד חוסיין ליד אשקלון בשנות ה-40, ואגב אפשר לראות באינטרנט גם סדרה יפהפייה של תמונות שצולמו שם ב-1943 על ידי צלמים של מהבריטיש קולוני בירושלים, כשהזיירה המסורתית הופכת לחג לאומי, וכן המחברים הפלסטינים מכנים אותו בשם עיד קאומי או מהרג'אן וואטני, פסטיבל של המולדת, נוכחותו של סלאח א-דין מאפילה על זו של חוסיין בבירור. דרשנים הלהיבו את הקהל בתיאור ניצחונותיו של סלאח א-דין משחרר המולדת, והקהל הגיב בהתלהבות גדולה. המאוסם הושבת ב-1948, הוא לא התקיים תחת הירדנים, אבל הוא התחדש ב-1986 בחסות מחלקת האוקף הירדנית בעקבות הבנות חשאיות בין ישראל וירדן. במנשר שהופץ על הר הבית ביום השישי שלפני מועד המאוסם, כך כותב יפרח זילברמן, נקראו המתפללים לבוא לנבי מוסא ולקיים שם את תפילת יום השישי, ונאמר שעלייה לרגל לנבי מוסא היא מורשת אסלאמית פלסטינית מיסודו של סלאח א-דין, שקבע את החגיגות כסמל לשחרור הארץ מכובש זר. וזהו המוטיב חוזר בחגיגות שמארגנת הרשות הפלסטינית בנבי מוסא בשנים האחרונות. המקורות הביניימים שאני מכירה, וזאת התקופה שבה אני עוסקת, אינם מזכירים ייסוד משהד או מוואסם על ידי סלאח א-דין. ברוב המקומות לא נערכו חפירות ארכיאולוגיות, כך שקשה באמת לתארך את המבנים. אבל די ברור שבייברס בנה את המבנה של נבי מוסא, בייברס השליט ששם קץ לשלטונם של האיובים, צאצאיו של סלאח א-דין. ויש עדויות גם למפעלי בנייה נוספים של בייברס. את המוואסם קשה מאוד לתאריך, אבל לא מצאתי עדויות למוואסם בארץ ישראל בתקופה האיובית, להערכתי רובם פוסט ממלוקים, וכך סבור גם ההיסטוריון הפלסטיני ירדני אל-עסלי. מדוע אם כן מייחסים גם את מפעלי הבנייה וגם את המוואסם לסלאח א-דין? אני מקווה שהדברים שאמרתי עד כה נותנים הסבר מספק. אולי צריך להוסיף לזה שבזיכרון, נדמה לי שהזיכרון הקולקטיבי נוטה להשכיח את השליטים שקדמו לאיובים, את הפאטים עם השיעים, ואת השליטים שבאו אחריהם, את הממלוקים שלא היו ערבים, אבל זה כבר נושא להרצאה אחרת שאני לא בטוחה שאתם רוצים לשמוע עכשיו. אני רוצה לסיים בברכות לדוד על הספר העשיר והמעניין, ותודה שזימנת לי את ההזדמנות לעיין בדברים האלה שוב.